שימו לב שעוד לא התחלנו את המשחק וכבר יש טוויסט. יש שני שקרנים. יואו. בטוח to handle בסוף. כינסנו יחד 8 יוצאי ברית המועצות לשעבר. אני יוצא ברית המועצות לשעבר. אני יוצאת ברית המועצות לשעבר. אני יוצאת ברית המועצות לשעבר. אני יוצא ברית המועצות לשעבר. אני יוצאת ברית המועצות לשעבר. אני יוצאת ברית המועצות לשעבר. אני יוצא ברית המועצות לשעבר. אני יוצא ברית המועצות לשעבר. 2 מהם משקרים. מטרת הקבוצה היא לגלות מי לא יוצא ברית המועצות לשעבר. לרשות המשתתפים סיבובים מוגבלים בזמן, שבסופם הדחה. אם הקבוצה תצליח להדיח את החפרפרות, היא תתחלק בפרס כספי. אם החפרפרות ישרדו עד סוף המשחק, הן יזכו בכל הפרס. מי יצא מהקופסה? יש לי משהו שיפיל את כולם. מאיפה המוזיקה הבאה? טם טדדם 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 טדדם. זה המוזיקנטים. טוב, אז לא יפיל את כולם. מאיפה אתם? איפה גדלתם? אני עליתי עם ההורים מרוסיה בשנת 2002. רוסטוב, רוסיה, דרום. אני נולדתי פה גם. וואלה. אני רק חצי רוסי. אבא שלי עלה, הכיר את אמא. מתי אבא שלך עלה? 91. אני נולדתי בארץ, אבל ההורים שלי עלו ממוסקבה ב-82. היא אמרה מוסקבה ולא מוסקבה. זה היה נשמע מאוד חיתוך ישראלי כזה, לא מוסקבאי. אני באוזבקיסטן, בטשקנט. גם אני מאוזבקיסטן. וואלה, אני סמרקנד אבל. אז אני עליתי עם ההורים ב-2001, מאוקראינה. המשפחה שלי בסדר עכשיו? איפה באוקראינה? אמא שלי אוקראינית. קירובגרד. אני כל כך רגילה כזה, כן, אני רוסייה ולוותר וזה, ופתאום קורית שם מלחמה, והמשפחה שלי שם, באוקראינה. אוקיי, אני לא יכולה לקרוא לעצמי יותר רוסייה. מה איתך? ההורים שלי מז'פסק, אני גדלתי באשדוד. גם אני. גם אני. מי כותב ומדבר ברוסית? מי אשכרה קורא ברוסית? אני קוראת. אני רק קורא. אני רק מדברת. מדברת. וגם קוראת לא, רק לא מדברת. לא לימדו אותך בבית? לא. אמא ואבא לא הכריחו אותך. נתנו לך כזה. את ההורים שלי היה להם נורא חשוב שנכתוב ונקרא. פתאום שהיא אמרה, אנחנו רק מדברים, אז הייתי כזה, אוקיי. יש מסורות שאתם מציינים אתם היום כאנשים גדולים? נוביגוד כאילו? נוביגוד. משהו נוביג. עכשיו כל מתמודד ייגש ויצביע למי שהוא חושד בו כחפרפר. אוקיי, זה ממש מבלבל. לא היה לי רעיון אפילו מ-1, אז 2 עכשיו צריך להיות? אולי יודעת יותר מדי, אולי זה איזו טקטיקה של לבוא כזה כדמות. הייתה לי תחושת בטן כזאת, אין, הוא לא רוסי בחיים. הייתי מביא לו משהו מרוקאי. מעליב. מעליב. בני עמי לא מזהים אותי. אז רגע, אני עם השם הכי ישראלי בעצם עברי? יניב, כן, אתה הכי ישראלי. וואו. אז אבא שלי כעולה חדש, יוד, משהו ביוד. זרם כזה. יש שמות שרוסים אוהבים. איתן, זה כזה שם שרוסים אוהבים שהוא ישראלי, אבל לא מכירה אף יניב. לי קוראים מנואלה. זה גם בשם. מנואלה. איך קיבלת את השם הזה? אמא שלי על שם איזה מחליקה על קרח מהאולימפיאדה. וואלה. קול. זה קלישאה מדי, זה כאילו, רוסים חולים על קרח, זה יותר מדי. כנראה שהיא הפילה את עצמה עכשיו. ההורים שלי הלכו על הכי נדוש בעולם, אנדרי. אנדרי? לא, אנה. אלכס, סשה, אל תגזים. אני אור. כאילו הייתי יורה, ואז אמרה לי כזה, אולי תשנה כזה, ואני נורא ניסיתי להיות כזה ישראלי. אותי לא שאלו, לי קוראים אניה, וכשעליתי זה הפך לאנה. זהו, אף אחד לא יודע לבטא אניה. היא הייתה נראית לי הכי רוסייה מבין כל החבר'ה שהיו פה. אמרתי, אין, בדוק יש פה קאץ'. מדברים רוסית אצלכם בבית? אצלנו זה כזה פינג פונג, יש גם עברית וגם רוסית. רוסית עברית, וזה גם וגם. עם אמא שלי רק רוסית, אין כאילו... כיתה ו', אתה לא יודע כלום. פשוט זורקים אותך לפאונה הזאת, לספארי הזה, זורקים אותך לשם, אבל אז אתה מכיר את השפה, ואז יש לך עוד פה חבר, ויש לך כבר מלא חברים, וזהו, פגז. אני עם ההורים שלי מדברים בעברית בבית, זה אומר שהם עצבנים פיצוצים. זה אומר שזהו, או מלחמה בבית. כשאתם מקללים, באיזה שפה זה נפלט לכם? ישירות. ישר זה קטע. תודה רבה לשפה הרוסית, שיש לה... יש הרבה הטיות יש של הרבה, יש לקסיקון זה טוב. ממש צפות שלמה רק על הקללות. זה מלחיץ את הדבר הזה. היא הייתה מאוד שקטה כזאת, לא דיברה יותר מדי. אולי יביאו מישהו שהוא נראה כאילו הוא רוסי, אבל הוא לא באמת רוסי. עיניים כחולות, בעיר. זה אולי הרגשה פנימית. משהו מוזר היה שם. כל השאלות שהיא שואלת, תרגיש לי שהיא עושה את זה מאוד בחוכמה, עניינית מדי. יש לנו תיקו. מלא.
בין יניב למנואלה. לכל אחד מכם יש 20 שניות לשכנע את הקבוצה שאתם לא החפרפרת. אני אגיד שהשם משפחה שלי זה וינוגרדסקי, שזה ענבימסקי בעצם. בזכות זה אין לי דרך לאן לברוח. אז בבית לא דיברו רוסית, אבל כנראה גם מזה לא יכולתי לברוח, ואיכשהו קצת למדתי רוסית, וכל הזמן שיש לי. טוב, אז אני מנואלה, טרכטנגר, הלך עליי. לא ידעתי מה להגיד שיאמינו לי, הרגשתי שאין לי סיפור. נולדתי באוזבקיסטן, עליתי כשהייתי בת 3, הבית שלי דובר רוסית, אני ממש בזהות הרוסית שלי, אני לא החפרפרת. אין מה להגיד, רק שתאמינו לי, באמת. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו את היד. אמרנו שיש 2. אוקיי. טוב, אז כל מיני אמונות טפלות. מה האמונה הכי מוזרה שהייתה אצלכם בבית? אסור לשוק בבית. זהו, זה לא מוזר. זה נעל. נעל הפוכה. נעל הפוכה. לא, חולצה. חולצה הפוכה? לא, לא היה לי. אסור לשים את הכובע על השולחן, יש רק מה אם לשבת 5 דקות לפני שיוצאים? מהטיסה, ברור. יש לי חבר מאוד מאוד טוב בשם אולג. כל פעם בעבודה שהתיק שלי על הרצפה, הוא בא וצועק עליי. הוא אומר, בגלל זה אין לך כסף. איך הייתה לכם הילדות בארץ? קצת קשה להגיד לך את האמת, כשהייתי קטן עברתי די הרבה התעללויות. גם הרבה צחקו עליי בגלל המבטא שלי. המבטא שלי, כמו שאתם שומעים, הוא די כבד כזה. נוכח. כן. בן כמה היית שעלית? כמעט 2 הייתי ממש תינוק. רוב החיים שלי עברתי בארץ. קצת הרגיש לי מוזר. יש לו מבטא שאין, לאמא שלי אין מבטא כזה, זה הזוי הדבר הזה. אמא שלי תמיד הייתה מכינה לי סנדוויץ' עם דוקטורסקה כלבסה וגבינה, ונמאס לי לאכול את זה, אז איזה יום אחד החלפתי עם מישהי סנדוויצ'ים. יום אחרי זה אמא שלה באה לצרוח עליי. זה דרך טובה ללמוד את החברה הישראלית. אבא שלי לימד אותי להגיד פרה נמוכה על הנקניקים שאני מוכל. וואי, היה לי פדיחה עם איזה עוגה שפעם אמא שלי הביאה לגן. היה צריך להביא עוגת שוקולד לימי הולדת, והיא הביאה כאילו טורטיק כזה. איך היא נקראת? כעוגה. טורט, כאילו. פשוט טורט כזה. הוא עושה תנועה של עוגה עגולה, ובעצם טורטיק זה בדרך כלל עוגה מרובעת, כזאת קטנה שקונים מהסופר. איזה סדרות רוסיות אתם אוהבים? מה, עכשיו אתה רואה עוד כאלה? יש סדרה שאני מאוד אוהב, זה טופ דוג. מכות כזה יאבקות, אמנויות שבלי לחימה. כפפות. כן, בדיוק. אתה גם רואה... איך קוראים לחבר הטוב של צ'יבורשקה? קרוקודיל גנה. אתה מכיר את הבדיחה עם הג'וינט? מראש שאלתי את השאלה, דווקא רציתי לשאול אותה. היו הרבה קולות שקפצו, אבל באותו שלב הרגיש לי שהיא כזה, כן, זה. איזה סרט יש בנוביגוד? איזה סרט יש בנוביגוד? אירוניה סוליבי. מה? לא, רואים את השידורים של השירים. הייתי נעול על קטיה, אמרתי, אין, אני חייב להוציא אותה. טוב, אולי הוא נשוי למישהי רוסיה, ולכן הוא יודע כל כך לעומק את התרבות. הוא ישר דיבר כזה, מסרטיבי היה מדי. היה נראה מישהו שרוצה ממש להציל את התחת שלו. יש לנו תיקו. בין קטיה לאור. לכל אחד מכם יש 20 שניות להסביר למה הוא לא החפרפרת. אני אוהבת שיש לי עוד שפה. כאילו, רוסית זה כוח בכזה. כל מקום שטיילתי בו, אני תמיד פוגשת רוסים. טסתי לרוסיה לפגוש את המשפחה שלי, אז זה פתאום הרגיש כזה שיש עוד בית איפשהו בעולם. 20 שניות שהיו לי, אני כזה, רגע. קצת מצחיק, אני כל החיים ניסיתי להוכיח שאני ישראלי, ולא... אני אוהב בעיקר גם את התרבות, כאילו, צוי, דדתה, פושקין, כאילו, דברים שבעיניי הם חשובים, וזה חלק גדול מהעולם שלי, כאילו. כל שאר חברי הקבוצה, אתם יוצאים עם שם אחד מתוכם שהוא לא ממשיך. אני חושבת שזה הוא כל הזמן מנסה להוכיח את עצמו אקסטרה. כששאלתי את צ'יבורשקה, היא היחידה שהייתה כזה נכון, אז למה? אמרת שהוא פושקין, יש לי הרגשה שהוא פרופסור, כעשייה כזה. יניב אמר, אלכס תחליט, אלכס החליט לתת את זה לאנדרי. חבל. ביי, חברים. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו את היד. רק אני. אני פתאום שיניתי דעתי. שכנעתי את כולם. אור, מה היחסים שלך עם אוכל, עם סלק? סלק. האמת שאני לא כזה אוהב סלק. אני גם שונא סירות קרפנצ'ורי, אני לא אוהב... מה המאכל הביתי הרוסי האהוב עליך? האמת שאימא שלי, היא לא מכינה אוכל טעים, כאילו, לא נעים לי להגיד. יכול להיות שהיא תראה אותך. סליחה, אימא. אז מה יניב? מה קורה? טוב דוג,
טופ דוג, יש גם סטרלקה, אתה מכיר? מכיר, בטח. מאיזה צד אתה חצי רוסי, כאילו, מצד ה... מאבא, וינוגרדסקי. והאימא? אמא רומניה. אמא שלי מספרת שבדייט הוא היה עם מילון. כאילו, הוא ממש לא ידע עברית כשהוא... אשכרה. בילדות, הרבה היו צועקים לי, רוסי מסריח, חזיר, חזיר, תחזור לרוסיה. בתור ילד זה היה משהו מאוד פוגע, כי אני התגאיתי להיות סבר. ואיתך דיברו רוסית, כאילו? לא, הייתה אצלי סבתא תקופה, שזה אולי גם... בסלון? אבל די לגביי, מה לגביכם? הוא היה נראה קצת תוקפני. אימא'לה. בא כאילו לסיבוב... כאילו... נכון. איפה ההורים הכירו? ברוסיה. מתי הם עלו? 2003. אני הכי לא נראה רוסי דרך אגב. בצבא חשבו שאני בכלל בדואי. ומה אתה זוכר מה, כאילו... כשעליתי מאוד התלהבתי מהפסים הצהובים בכבישים. זה דברים שלא ראיתי בחיי. בהצלחה. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו את היד תוך 3, 2, 1. אם האור מתחלף לירוק, זה אומר שהוצאתם את החפרפרת מהקופסה ואתם המנצחים. אם האור מתחלף לאדום, זה אומר שהחפרפרת עדיין בקופסה והפסדתם. אלכס, זה אתה. נו, באמת. נו, מה זה? מה? אני מבקש שהמתחזים יצעדו צעד קדימה ויחשפו את עצמם בעוד 3, 2, 1. אז השם שלי הוא אנדריאס. אני בולגרי גאה. אני נולדתי בארץ. אבל יש לך ממש מבטא. רגע, דבר לי מבטא, זה המבטא שלי קודם כל, כן, אני בולגרי. גם אני וגם הם גדלו בבית דובר כמה שפות. כן, עברתי התעללויות כשהייתי קטן. סורי גייז, נולדתי בארץ, אשתי רוסיה 10 שנים, אני כבר... ידעתי. בעצם את כל הסיפורים לקחתי מאנה, שהיא בת זוגי. נניח הסיפור על העוגה בגן, זה סיפור שהוא לגמרי שלה. אנחנו חוגגים נובי גוד כל שנה. הילדים שלי הם דו-לשוניים, למדתי רוסית גם. הצבעתי לו פעמיים, איזה באסה שלא עמדתי על שלי. לא הלכתי עליך בכלל, כי יש חלוק אחי ישראלי, אספו אתה בחיים. יודע בוודאות שאני רוסית. לא מכירה. עלייך לא הצבעתי. אמרתי, אני אעשה לכם תרגיל לכולם. ממש. באתי בידיעה של רוב הסיכויים אני לא מנצח. אף פעם לא הצביעו לי? לא הצביעו לך. די, נו. וואי, זה מאוד מחמיא. אח שלי! זה דבר גדול בחיים שלי, לדבר את הזהות הזו, להתגאות בה. אני כבר כמעט 20 שנה גר בישראל, אני למדתי כאן, אין לי ארץ אחרת. זרוק עליי, זרוק עליי. תן לי את זה, תן לי את זה. הסטיגמות שאני גדלתי איתן, זה שכולנו מנגנים על פסנתר. זה לא נכון. בגלל זה העיפו אותי, בגלל הפסנתר. עשינו ארגז היום. שימו ארגז, שימו מולה. נחלכתי לכם פה קצת... Это был эпизод «Выйти с коробки». Летает, выйти, и коробка закусана.